אני אורוביץ, יושבת ראש ובעלים של קבוצת אורוביץ. צהריים טובים. צהריים טובים. הגעת לכאן בעצם כדי להציל את התמ"א 38? לא, אני לא צריכה להציל את התמ"א 38, תמ"א 38 חיה וקיימת. אני כן חושבת שצריך לתת לו יותר מקום. אני כן חושבת שאני בדיוק יצאת מפאנל שהיה שם השם ראש המנהלת חיים אביטן וראש עיריית גבעתיים, וכן אני יכולה לבוא ולהגיד, כולם מדברים על פינוי בינוי, פינוי בינוי, זה נכון. גם לקבוצת אורוביץ יש עשרות פרויקטים בפינוי בינוי, מאות ואלפי יחידות דיור, עדיין צריך לתת מקום לתמ"א. יש אזורים מסוימים שפינוי בינוי לא מתאים ורק תמ"א, ואני מבינה את אותם ראשי עיריות שבעצם לא רוצים את התמ"א כי הם באים ואומרים אין לנו פתרון לגנים ובתי ספר וכולי. עדיין הממשלה פה צריכה לבוא ולתת מענה לאותן בעיות, אבל חייבים אותם פרויקטים שכן נמצאים כבר במסלול של תמ"א שהם ימשיכו כך. הקולגות שלך, יזמים אחרים שבעצם נוסעים במגע עם הדיירים רק בשיווק הדירות, היום נתקלים בשוק אחר לגמרי שבו הם בעצם צריכים לשווק את עצמם לדיירים קיימים, משהו שאת צוחה בו הרבה מאוד שנים. מה הטיפ שלך עבורם? הטיפ שלי זה פשוט להיכנס לנעלי הלקוח. ברגע שאתה נכנס לנעלה ומבין אותו, באותו רגע אתה יודע לדבר איתו. זאת אומרת, אתה לא יכול לבוא אליו במקום של התנסה, אתה לא יכול לבוא אליו בצורתך, אתה צריך לבוא אליו באמת באופן שאתה מבין, זה הבית שלו, ולהבין את המצוקה שלו, ולהבין את זה שהוא רוצה לדעת מי היזם, וללכת ולראות פרויקטים שאותו יזם בנה ומסר, ולדבר עם אותם דיירים שקיבלו את הדירות שלו, ולראות שהם מרוצים מאותו יזם. באמת, הוא צריך להבין, זה לא סתם לשווק, באמת להראות לאותו דייר פוטנציאלי, בעל קרקע, בעל דירה פוטנציאלי, שאתה שם בשבילו. ואיפה הבידול שלך? אנחנו מאוד מאוד מנסים בקבוצת אורוביץ להביא דירות שכשאותו דייר שרוכש אותם, או אותו בעל קרקע, בעל דירה שייכנס אליהם, הן מתוכננות פיקס, שלא צריך לעשות שינויי דיירים. אנחנו עובדים על זה תמיד שהסלונים יהיו גדולים, שהמטבח יהיה מרווח, שהדירות יהיו מוארות, לא רק דירות ספציפיות, שכל הדירות יהיו מוארות, שיהיה מפתח גדול לחלונות בסלון, גם אם זה עולה עוד קצת אלומיניום, שיהיה מרפסות ממש מול הכניסה שאת נכנסת הביתה. אחד האדריכלים הגדולים בעולם אמר שהאור זה הדבר הכי יפה בדירה. באמת שהדירה תהיה מוארת, שאותו דייר שיקנה את הדירה, אותו דייר שהייתה לו דירה ישנה והוא נכנס לדירה חדשה, שיבוא ויגיד וואו כמה אור יש בדירה הזאת. וזה ברכה. תודה רבה לך. בבקשה.